מעט. אנחנו רוצים לדבר על הסנסציה, מסתבר שזו סנסציה בעולם המוזיקה. שיר חדש של הראפר רון נשר הופך להיות הסרטון החם ביותר ביוטיוב עם 700,000 צפיות בשתי יממות בקושי. הסיפור של האיש הזה מאוד מעניין. נזכיר, קודם כל, הוא הראפר שצימד את סטטיק ובנאל. תציג את עצמך. אני רון נשר, זה בנאל תבורי, מי שלא מכיר, וזה סטטיק. גילינו אותו בתור ילד פלא. אני אומר לכם פה בשידור, תזכרו מה אמרתי לכם את זה, שלוש שנים הוא מוביל פה את הסצנה שלי. אבל מאז הוא נטש את המיינסטרים, ירד למחתרת, בעיקר אם להיות הגונים רגע, טינף על כל העולם, ובעיקר על הצמד שהוא עצמו ייצר, ועכשיו הוא מוציא שיר חדש, הוא מבטיח לסגור חשבון עם תעשיית המוזיקה. מה שהוא עשה בעצם זה שהוא הבטיח שאת כל ההכנסות של הקליפ הזה מיוטיוב, הוא יתרום, וזה הפך באמת... לקליפ החם ביותר ביוטיוב בשתי היממות האחרונות, ואנחנו דיברנו איתו מקודם, הנה. מה המצב? מה העניינים? לא, זה הפך לכיף, אתה לא מבין. רגע, שבת ככה לא ראו את ההבדלי גובה בינינו, מה הגובה שלך תזכיר לי? 2-4. אז שב ככה. אז אני אשב ככה שאתה תרגיש בנוח. אני אשב ככה. איזה כיף, פעם ראשונה שלא מעירים לי שאני יושב בזרקנות. והנה בן אדם 2-0-6, שהוא בגובה... 2-0-4. 2-0-4? אתה רואה, התקשורת תמיד מעבד. תמיד, אין, תמיד אתם סלפים אותי. אבל מה שאי אפשר לסלף היום זה שאתה עשית את זה. ואת תשאירי לי. אתה מקום ראשון. סרטונים החמים. לא אני עשיתי את זה, קהל עשה את זה. אני ביקשתי מהקהל לעשות את זה. ולקחתי שירים שהיו פסקול החיים שלי גם שהייתי ברחובות, כי הקליפ הזה מדמה, אתה לא יודע שהרדתי 30 קילו בשביל לצלם את הקליפ הזה, בשביל שהמרפק שלי יהיה מספיק בולט, כדי שיראו איך אני הולך ברחובות האלה ואיך הייתי נראה אז באותה תקופה. אתה מדבר על תקופה שאתה גם חשפת באחד הסרטונים, שאתה למעשה היית הומלס. כן. 5.5, כמעט חצי שנה, כן, הייתי ברחובות של בת ים. איך הגעת להיות הומלס? גם העקשנות שלי. הייתי תמיד אנטיגוניסט, ואני אהבתי מישהי מאוד באותה תקופה, ואמא שלי לא אהבה אותה. והקלש ביניהם גרם לי לבחור. וההורים שלי לא קיבלו אותי, ואני באתי את כל ממוני, הלכתי, עשיתי צעד שהוא היה הרבה יותר גדול ממה שיש לי. הייתי כולה יחצן, והייתי עושה גרוש וחצי בחודש, הלכת לקחת דירה עם אוטו, עם זה, עם פה, עם שם, ראיתי את הכל נלקח ממני. נבעתי לרחובות, ההורים שלי לא רצו לדבר איתי ולראות אותי, לא רצו לשמוע, ואני אמרתי, אוקיי, סבבה, אני לא הולך לישון אצל חברים, אני לא הולך לאכול על חשבון אף אחד. פתאום קיבלתי איזה סוג של הערה כזאת, באלף. ואמרתי, אני הבאתי את עצמי לפה, אני הוציא את עצמי מזה. אני אלך לעבוד, אני אמצא עבודה שאני הייתי מתקלח בחוט הזה כל בוקר, רסמי. בים. כאילו, 3:30 בבוקר בקל, אני קם. מחפש, אם אני טיפה רעב, הייתי תמיד רעב, אז אתה מוצא משהו, לפעמים מעיף את התולעים ואוכל, עובש, או לא משנה מה, כי אני מדבר איתך על חורף באותה תקופה, וזה קשה. עובד בבר הפצה באותה תקופה, מנסה להעלים מכולם את העובדה שאתה למעשה הומלס. אתה לא חוזר מפה הביתה. עכשיו בעצם אתה לוקח את התקופה הזאת, ואתה אומר, הקליפ הזה שכולכם חיכיתם שאני אפתח ותנף על כל התעשייה, בעצם הולך למשהו שהפוך לגמרי, לצדקה. כן. בתור האומן הכי אורגני בישראל, ואני גאה בזה, יותר אורגני מטל גלבוע, נשמה. אני יודע כמה כסף. אני עברתי עכשיו לווילה, שאני מאחל לכל אחד בראשון לציון. לא בשביל להוציא עיניים חס וחלילה, אתם לא תראו אותי כתבה, דירת הפאר של... לא, זה לא מעניין, זה בשביל האישה והילד שלי. אז איך אני מוכיח לכולם שבאמת יש כסף? אני בא ומראה שאני לא גרידי. ברגע שיש לך יותר ממה שאתה צריך, זה אומר שיש לך מה לתת. ואני לך כסף? לעמותת תקווה ומרפא. סטטיק ובנאל יושבים עכשיו ואומרים, רגע, אנחנו רגילים להיות בהכי חמים קבוע. הם מפחדים מהשיר, הם מתים מפחד, כי אף אחד מאמנים בתעשייה, אף אחד לא שיתף את השיר הזה. 10,000 תגובות אצל סטטיק ובנאל משפט משיר, למה? כי מה הקהל רוצה? שהם ינדבו את הודובום? לא, ממש לא. אז אני לא בא ואומר לכל אמן ללכת לעשות את זה. אבל המינימום, לשתף שיר שהולך לתרומה, זה מראה מה אתם... אומרים, אף אחד לא מכל לאהוב את רון נשר, שנא את רון נשר ותמשיכו לשנוא את רון נשר. טוב, אז למי שאוהב את רון נשר וגם למי ששונא את רון נשר, משפט משיר, זה השם. זה השם של השיר, כל ההכנסות. האיש הבטיח לתרום כל ההכנסות, אז מי אנחנו... ועוד 3 חודשים בדיוק אתם תראו אותי הולך גם עם הצ'ק, ואני אומר לכם דבר כזה, וזה אנחנו נסיים ואת זה אתה מכניס. כן. עם תוך 3 חודשים... הנה הגיע השלב הקבוע שבו הוא מתחיל לערוך אותי. לא, ממש לא. עם תוך 3 חודשים אנחנו לא מגיעים ל-50 מיליון, אני פורש מהמוזיקה בישראל. כי אני, אין לי מה להוציא מוזיקה. בכלל? למקום, כן. להביא 30 מיליון על טודו בום, שיר פח בחודש, לא הגיוני שעל שיר שכל המטרה שלו זה להציל ילדים, לא יגיע ויהיה שיר חליץ בישראל. אולי תקשיב, אנחנו צילמנו את הרעיון הזה מוקדם יותר, אולי כדי שאת זה נוריד בעריכה? לא, חבל. לא, חבל לא, אל תוריד, אמרתי את זה גם בלייב אצלי, והם יודעים את זה, ואנחנו נגיע ל-50 מיליון. בהצלחה.
כן, אנחנו נאלצים, אנחנו מגיעים לקראת סיום, נאלצים לסיים עם חדשות לא טובות. טל שורר מצטרף